חודש אדר. כתבה ריקי זקן. חודש אדר, שישי משני מסר. חודש אדר, חודש נהדר. חודש נהפוך הוא כאן, חודש של אוזני ימיים. עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. ענקים וגמדים לשלוח מנות ולזו שולחים. במגילה נספר על המלכה אסתר. ועל המלך אחשוורוש אשר נגדה שנתו. ומרדכי היהודי רוכב על סוס אביר ברחובות העיר. כל היהודים עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. חודש אדר, שישי משני מסר. חודש אדר, חודש נהדר.